שלום לכם, ברוכים הבאים למגזין סיכום המחזור בליגת העל לנשים. אנחנו עם המחזור הרביעי, והנה תוצאות משחקי המחזור. קריית גת מנצחת בבית את מכבי בנות עמק חפר 3-0, מכבי כישרונות חדרה ורמת השרון נפרדות בטקו ללא שערים. אסה תל אביב מנצחת בחוץ את בנות נתניה 2-0, והפועל באר שבע והפועל עירוני פתח תקווה נפרדות בטקו 2. והנה הטבלה המעודכנת שלנו, אסה תל אביב מבססת את מיקומה במקום הראשון, קריית גת אחריה בפער של נקודה, ועמק חפר במקום השלישי, בתחתית הפועל עירוני פתח תקווה והפועל באר שבע. שימו לב לרמת השרון שלא מצליחה להמריא, אולי זה יקרה במחזור הבא. ואפרופו מחזור הבא, הנה משחקי המחזור החמישי שיתקיים ביום חמישי. הפועל עירוני פתח תקווה תארח את מכבי כישרונות חדרה. דרבי בדרום, קריית גת פוגשת את הפועל באר שבע. הפועל רעננה תארח את מכבי בנות עמק חפר, ורמת השרון תפגוש את בנות נתניה. המשחק המרכזי של המחזור הפגיש את ממסמך גלרום תעופה קריית גת ומכבי בנות עמק חפר. קריית גת הסוללת האזהרות האיכותיות שלה לא הקל הראש בקבוצה הצעירה מהעמק, והתכוננה היטב בפגרת הסגר. הדרומיות רוצות שחייה בטריפל. לאחר ניסיון התיווח המהיר של נועה סלימהוג'יץ' בדקה הרביעית, המציאות החלה לטפוח על פניהם של עמק חפר. הכשלה של סנדי הוצ'אצ'י על הסף הרחבה, וקריית גת מתחילה ללחוץ עם הביתה הזאת. סנדרה פררה עם הכדור החופשי ששורק ליד המשקוף של קלי שבירו, השוערת הקנדית של העמק. דקה לאחר מכן, שרי עם דריבל באגף שמאל מטווחת את השער, והרימונד כרגיל לרגליה של החלוצה הגבוהה אוצ'אצ'י שמחמיצה מול השער. אבל זה לא נגמר פה, שימו לב לשם הבא, יובל נגר, הצעירה בת ה-16 של קריית גת, שנזרקה אישר להרכב לאחר עזיבתה של ראות רווחה לפולין. אז הנה יובל, פעם ראשונה שבירו עוצרת, יובל לא מוותרת, והפעם השנייה זה כבר נכנס. קריית גת 1, עמק חפר 0, איזה בחורת בוגרים של יובל נגר. סלימה אודיש מנסה להחזיר את הקבוצה למשחק עם הביתה הזו מ-20 מטרים, אבל זה גבוה מדי. דקה 34, שוב קריית גת ושוב שרי באגף שמאל, היא בורחת מהשמירה, מוסרת בחוכמה לג'ני, ומשם ג'ני לא יכולה להחמיץ, והנה קריית גת 2, עמק חפר 0. הנה הרמה הקריית גתית על הדשא, האם ג'ני תסחוף את הקבוצה מהדרום לאליפות? גם בהילוך החוזר יפה לראות איך ג'ני בנגיעה בכדור בום לשער, טכניקה מרשימה של הקשרית הזאת. דקה 40, עמק חפר לא נכנעת, ולאחר הרחקה לא טובה של רינטיסי, שוב נועה סלימהוג'יץ', והפעם ניסיון מרחוק, הפעם למסגרת, אבל עמית ביילין המצוינת נועלת את השער של קריית גת, שפו לביילין. לא חולפת דקה ושוב בהגנת העמק לא מצליחה להסתדר עם המהירות של שרי שמכניסה כדור משמאל שנוגע בידה של ליה לואיס האמריקאית, השריקה של מיתר שמש ברורה כשמש, פנדל לקריית גת. וצ'אצ'י ניגשת לכדור העונשין, אבל כמו במפגש הקודם ביניהם, גם הפעם רגלה של שבירו על העליונה, השוערת של העמק משאירה את קבוצתה במשחק. דקה 64 של המחצית השנייה, הכדור נייח לא רחוק מעיגול האמצע. את הכדור החופשי לוקחת אלינה מתקלו, והרחקה לא טובה של ליה לואיס. אוצ'אצ'י לוחצת, ועל הריבון מסתערת קרולן ברוינה עם השלישי לטובת קריית גת. קריית גת חוגגת ויש על מה. במחזור הבא קריית גת תפגוש לדרבי דרומי את האחות הקטנה מבאר שבע. עמק חפר במשחק חוץ קשה ברעננה. הפועל פתח תקווה הדרימה לבירת הנגב, באר שבע, לקרב תחתית של ממש. שתי הקבוצות רצו לנצח כדי לברוח מהחלק התחתון של הטבלה. פתח תקווה הגיעה למשחק עם 3 הפסדים, 0 נקודות והמון המון לחץ. המשחק התחיל דווקא על הכיוון של האדומות, דקה 36, הרבה שחפה המוכשרת מכניסה את הראש היטב לנגיחה, ו-1-0 לדרומיות של באר שבע. בהחלט יש חיבוקים ויש סיבה טובה, הנה ההילוך החוזר. פתח תקווה לא הרימה ידיים, ובמבצע נהדר של התקפה שמתחיל בשקירה ונגמר בשקירה, דאבל פס נהדר, ההגנה של באר שבע לא קיימת, שקירה מגלגלת בקלות את הכדור הזה פנימה,
1-1, והקרב הזה רחוק מלהסתיים. דקה 58, פתח תקווה יכלה לעלות ליתרון, שמאיה חיטמן קיבלה את הכדור, היא הייתה פנויה לחלוטין! אבל נטשה הזכנלי, השוערת הזרה של באר שבע, עודפת. שימו לב לזה, 5 דקות מאוחר יותר, שוב חיטמן, והפעם בדריבל, ושימו לב, שריקה! פנדל, כדור עונשין מ-11 מטרים, בהילוך החוזר רואים. פנדל, חן לוי, הקפטנית הוותיקה של באר שבע מכשילה, ואדם הטובר, המכונה בקבוצה מסי, לקחה את הפנדל. וכובשת, 2-1 לפתח תקווה שחוזרת לחיים. בדקה 74, הרבה שחף רוצה להחזיר את הקבוצה למשחק עם נגיחה נוספת, הפעם זה מחוץ למסגרת, 10 דקות מאוחר יותר, דניאל סופר בפריצה מהירה, אבל הכדור הולך לרשת החיצונית. שימו לב לזה רבותיי, 6 דקות בתוך תוספת הזמן עם הביתה הזאת, וזה בפנים לטיסיה סילבה, הזרה מצוינת של באר שבע, ביתת אמנית ישירות למסגרת של קרן מרום. דקה 96, באר שבע משווה את התוצאה ל-2-2 ומשאירה את הסטטוס קוו בתחתית כמו שהוא. התחתית בוערת. דקה לאחר מכן, מסי מקבלת כרטיס אדום לאחר כרטיס צהוב שני. פתח תקווה תיאלץ להסתדר בלעדיה במחזור הבא, וזה יהיה קשה בבית מול מכבי כישרונות חדרה. באר שבע היא תשחק בחמישי בדרבי הדרומי מול האחות החזקה מקריית גת ותנסה להפתיע. בפגרת הקורונה התייצבו בנות נתניה למשחק מול מוליכת הטבלה אסא תל אביב. נתניה של העונה לוטשת עיניים לצמרת, ולכן היהלומיות רצו להוציא לפחות נקודה. דקה 25 לאחר ערבוביה והרחקה רעה של נועם אכטל, ליבי זלקוביץ', שחקנית הכנף המצוינת של נתניה, כמעט מוצאת את המסגרת. מחצית השנייה, דקה 55, כדור נייח 35 מטרים מהשער של נתניה, נועם אכטל מגביה את הכדור העומק לרחבה. וצ'יפ גאוני של רקפת זיידן מכניע את קורי בטרפילד. מעלה את אסא על לוח התוצאות. 1-0 לקבוצה מתל אביב. בדקה 64 שוב פעם זיידן עם פס מושלם ששם את מי אם לא ג'ולי קארן ב-1-1 מול בטרפילד. קארן לא יכולה להחמיץ במצב הזה. שער בכורה במשחק הבכורה. אסא 2, נתניה 0. יופי של בכורה לקשרית הקנדית. דקה 71, אסא לא מורידה את הרגל מהגז, ג'ולי דוהרת באגף ימין, הגנת נתניה יכולה רק להסתכל, וברחבה ממתינה רקפת זיידן, אבל הפעם הכדור שלה מעל השאר. דקה 79, שוב ג'ולי עם הגבעה מימין, איני מסמנת את נתיב המסירה, מקבלת מצוין, אבל הכדור רק ליד המסגרת. דקה 90, נתניה ניסה לחזור למשחק, נועם שמש הצעירה עם הניסיון הזה, אבל זה לא מה שיכניע את דרין פוטר המנוסה. אסא עוברת עוד מכשול קשה בדרך להתבוססות ברשות הטבלה, ומסמנת את המטרה ובגדול דאבל, נתניה תחפש את הניצחון הבא בחמישי ברמת השרון. המחזור הרביעי הפגיש את מכבי כישרונות חדרה עם רמת השרון, כששתי הקבוצות פתחו את העונה בצורה מאכזבת. חדרה הגיעה למשחק עם 2 הפסדים ושער זכות אחד בלבד. אצל רמת השרון לא מעט בעיות, מאמן חדש, שתי זרות שוחררו מהסגל, ומכת פציעות, טל מחלה במעגבה הזאת משמאל, פוגשת את הרגל של רוני שימריך, אבל השוערת של חדרה אוספת את הכדור. דקה 58 ורד כהן עם הסטת הכדור, שמגיע לאלי בירדבי לבד מול השער, אבל מפספסת את ההזדמנות. דקה 64, עוד חיים מחדרה, שני דוד נוגחת את הכדור מקרן של נורה אבו שנב, ומשי נהאוס יציבה כמו סלע. דקה 65, רמת השרון מגביה את הלחץ, סתיו הרזי עם הפצצה הזאת. אבי פיינגולד מצליחה להציל את הכדור. רגע של מחלוקת בדקה 87, ורד כהן מלטת ברחבה, נופלת. האם היא הוכשלה? לא בטוח, בהילוך החוזר. אפשר לראות שאין שם ממש הכשלה. בסיום המשחק חלוקת נקודות בין שתי הקבוצות שהולכות והן מסתבכות בתחתית.